היי, רדיו חיפה. תדברי עליי, תדבר מיד. אני בשידור, בואי אליי, בואי תדברי. אני מזמין את כולם להגיע לנמל חיפה, בגלל אביב שמתקיים כאן בפעם הראשונה. אז אמרנו חגיגה של יין, יש פה גם אומנות, כן? מוכרים כאן אופנה, בעיקר יוצרים מקומיים שמייצרים כאן עבודות מקומיות, בגדים, שתים, קבצי... וואו, רדיו חיפה. מה עוד יש כאן? יש כאן פעילויות לכל המשפחה, גם את זה, אני צריך להציע על מנת לבדוק, כאן ציורי פנים, תמונות שטח, תמונות סבון. את ראית שנכנס לכאן ציורי פנים, תמונות שטח או תמונות סבון? היי, I don't understand what you say about סבון. נפלתי על תיירת! היי, אבל אני כן מבין עברית, אבל מה אני חושבת? קצת עברית, קצת. קצת עברית, לא, הרבה עברית. הרבה עברית? עם מבטא. עם מבטא, כן. אבל זה מאוד נעים פה, דיאנה. דיאנה! Nice to meet you. תודה רבה.